מעיין, מזל טוב, עשית היסטוריה, עוד מדליית זהב ביום האחרון של המשחקים, במשחקים הראשונים האולימפיים לנוער, איך ההרגשה? מתרגש מאוד, מאושר וגאה. ראיתי אותך פה מתחרפן, שם פאה על הראש, רץ, העיפו אותך למים, מה זה כל הטקסים האלה? לפרוק מתח, עבדנו על זה כל השנה, אני עובד על זה כבר, מאז ששמעתי שיש את האולימפיאדות זה כבר 3 שנים, ומאושר, באמת. שמעתי שהבאת איזה אורחת פה שעזרה לך קצת, מה העניינים עם אמא של מעיין? נפלא, לא יכול להיות יותר טוב. מה, באת במיוחד לפה בשביל לעודד מעיין? באנו במיוחד לטקס, בבקשה, הכנו אפילו חולצה עם מדליית זהב. את יודעת שזה יכול להיות הנחס החולצה הזו, כי כבר מראש הכנת שהוא זוכה בזהב. אתה רואה שזה לא היה נחס, ידענו, שמחנו עליו. מה אתה אומר על אמא, בא במיוחד בשבילך, לשלושה ימים? הרבה השקעה, אני מאוד מעריך, מאוד. מה הציפיות לעתיד? להמשיך בדרך שאנחנו מתקדמים עם כל החבר'ה בבני הרצליה, עם המאמן תמיר, ויהיה טוב, ויהיה טוב. אתה מתרגש? מאוד. יאללה, מזל טוב אחי, בהצלחה.